שלום ידידים יקרים, חזקו ואימצו. היו לנו צרות לאין ארוך יותר גדולות בהיסטוריה שלנו והתגברנו. לא רק שהתגברנו, אלא יצאנו ביותר כוח. כמו שאומר הרמב״ם במורה נבוכים, 40 שנה במדבר זה כדי שנלמד גבורה ונוכל אחר כך להילחם נגד המלאכים. לכן הקשיים שבאים על האדם זה חסד אלוקי. וכדי להוסיף לנו עוז וגבורה, ובמיוחד היום, יש זמן ללמוד תורה, להיות במשפחה.